כבוד הנשיא, וואו. שלום, מה שלומך? שלום, תודה רבה. שלום, שלום ילדים, אהלן וסהלן. שלום, אהלן וסהלן, אל-מועלמה ג'יהאד. אהלן וסהלן. קודם כל, באמת כבוד גדול לנו שהגעת אלינו. למרות תרבויות שונות, אפשר לגשר בין התרבויות. אפשר לדבר בין התרבויות גם כאשר כל אחד מחזיק בתרבות שלו. אפשר להחזיק בתרבות שלך ולכבד את התרבות האחרת. כדי לכבד את התרבות האחרת אתה צריך להכיר אותה קודם. לזם נתעלם ערבית. חייבים ללמוד עברית. אני מתאר לעצמי עכשיו מפה, זה תרבוקה.